המחאה שהתפרצה בישראל בשבועות האחרונים, מחאה נגד השלטון ויש גם מחאה נגדית, על כל זאת ועוד אנחנו נשוחח עכשיו עם דוקטור ציפי ישראלי, שהיא ראש התוכנית לחקר דעת קהל, תקשורת וביטחון לאומי במכון. שלום רב ציפי. שלום. קודם כל אני רוצה לשאול אותך, מה אנחנו יכולים לומר על המאפיינים של המחאה הזאת, ובעיקר על מה שאנחנו לומדים על החברה הישראלית דרך ההתפרצות של המחאה? טוב, אז אני חושבת שמאוד מעניין להתחיל שיח בנושא הזה בהתבוננות על מה נמצא על השלטים של המחאה. זאת אומרת, מספיק להתבונן ובכל הצילומים ולראות מה כותבים על השלטים ולנסות לראות האם בכלל יש איזשהו מסר מאחד, האם יש מגוון של מסרים. אז אני אתן כמה דוגמאות. מצד אחד אפשר לראות הרבה מאוד על השלטים הרבה מסרים כמו תקווה, עד שיהיה טוב, בריאות, פרנסה ותקווה, אנחנו בעד אהבת חינם, שירים של הנה מה טוב ומנעים, ערבות הדדית וכולי. זה סוג אחד של שלטים. סוג אחר זה אני ציוני ואני פטריוט, אנרכיסט אני לא, ארצי שינתה את פניה, עם הרבה מאוד גלים, יש הרבה מאוד גלים במחאה הזו, שזה איזשהו מסר שאנחנו, הנה, אנחנו פטריוטים. סוג השני של שלטים, שגם ביניהם יש מחנה משותף, זה מסרים מאוד מאוד פוליטיים. ביבי הביתה, אנחנו לא נוותר עד שביבי יתפטר, זה ממשיך את המחאה שכבר אנחנו רואים אותה בשנים האחרונות. נעביר ממשלת זדון, מנותקים נמאסתם, וזה מגיע אחר כך לכל הנושא של שחיתות, הרבה מאוד שלטים של מושחתים נמאסתם ודי לשחיתות. יש גם שלטים עם הרבה מאוד הומור, למה יש רק לליצנים בממשלה תקציב, ופה זה מביא לעוד נושא שאנחנו רואים במחאה, זה אגב עם תחפושת של ליצן, מחוסרי עתיד, והילד הזה הוא אני, בעין כמובן, רוצים להתפרנס, יזהרו בבני עניים שמהם תצא צרה, אם אין לחם תאכלו זין, ואני לא סתם אומרת את זה, כי גם המסר המיני קיים במחאה, זה כמו שהוא קיים הרבה פעמים במקומות בעולם. אני אתן לך עוד דוגמה, וזה סביב, זה סביב גם, שחלק מהמחאה היה מרכיב כל הסיפור של האישה החשופה מעל המנורה, אז יש גם שלטים בנוסח, אין סימטריה בין ימין לשמאל עם תמונה של שדיים. בתור דוגמה. עכשיו, זה מביא, כל הנושא הזה גם המגדרי מאוד קיים במחאה הזו, שיש שלטים כמו נשים לשם שינוי, אור ירוק למנהיגות נשית, אמהות שומרות, זאת אומרת, יש מגוון מאוד מאוד גדול של מסרים, ועד כדי כך שאני רוצה, אני אתן לך עוד דוגמה, מצאתי שם גם שלטים בנוסח אני, עם סוגריים, רווק, ואני בסדר עם זה. ומנגד ראיתי גם שלטים כמו מחפשת שידוך. זה גם איזשהו מסר של אני נמאס לי מכל המסרים, אתה יודע, של המסרים שבתוך הקונסנזוס, ניסיון לכפות בדיוק איזושהי נורמה חברתית. אני חייב לשאול אותך לפני שנגיע לכל הגילויים האלה של המחאה והסיסמאות בשלטים, אם ככה אין איזה מסר מלכד שסביבו התאגדות כולם. אם אני מבין ממך נכון, יש פה בעצם תופעה שבה אנשים יוצאים לרחובות, לומר את אשר על ליבם. זה יכול להיות בהקשר הפוליטי, זה יכול להיות בהקשרים חברתיים, זה יכול להיות בהקשרים אחרים. מה בעצם מסביר את התופעה הזאת לפי מה שאת מבינה? גם אולי ביחס לתקופות קודמות שבהן הייתה מחאה, מה דומה, מה שונה, מה בעצם המסרים העיקריים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, והאם בכלל יש מסר אחד. אז תראה, קודם כל, המכלול הזה, לא סתם הבאתי בהתחלה את כל השלטים האלה, כי אנחנו רואים, א', יש שם מלא מלא תנועות, מכל הסוגים ומכל המינים. יש שם, זה יושב פחות או יותר על כל השסעים בחברה הישראלית, כמו שכבר הראיתי. השמאל-ימין זה שסע על הפך להיות כאן, אבל זה יושב בתוך זה גם על הרבה מאוד שסעים אחרים. אז אם אתה שואל מה היה בעבר, אז תראה, מאז, עוד לפני קום המדינה, הנושא של מחאות היה מרכיב ומחלוקת בכלל בחברה. אבל בהרבה מאוד שנים המחלוקת המרכזית, בטח אחרי מלחמת ששת הימים, הייתה סביב נושאים ביטחוניים או סביב הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואחד הדברים שאנחנו רואים גם בעולם, שמחאות על בסיס כלכלי, או ראינו כאן על עוד כל מיני נושאים, הם באים רק כשחברה מרגישה נינוחה יחסית בנושא של ביטחון. אז לכן אני חושבת, בפעם הראשונה שהתחילו לראות איזשהו שינוי, זה היה ב-2011. זאת אומרת, פעם ראשונה שהייתה פה מחאה, שהיא מחאה שלא הנושא הביטחוני או הסכסוך היו מרכיב מאוד מאוד משמעותי. אני לא מדברת על מחאות שגם היו לפני כן על ההיבטים הדתיים בשנות ה-70. אז יש פה, אנחנו רואים משהו אחר, זאת אומרת, זה לא ביטחון, אלא זה איזשהו מכלול של דברים. אז אני אגיד שני דברים. אחד, יש המחנה המשותף, זה מחנה משותף שאפשר להגיד לו, להכניס אולי במילה אחת של המילה די.
זאת אומרת, די, אנחנו רוצים משהו אחר. יש פה איזשהו מחנה משותף בין המכלול, בין המכלול של הדברים. מצד שני, יש פה באמת ערב רב של מסרים. זה נכון שזה מצטייר בחלקים, גם בקרב חלקים פוליטיים. אגב, זה גם לא חדש, זה הרבה מאוד שנים כאן. כל מחאה ישר, גם המחאה של 2011, שהיא לא הייתה אמורה להיות ימין ושמאל, היה שם את ההיבט הזה של ימין ושמאל, אז גם הפעם יש. אבל כמו שאתה רואה מהשלטים, יש שם באמת מכלול ערב רב של מסרים, וגם אין מנהיג אחד. זה לא רק שאין מסר אחד, אתה לא רואה במות עם, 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 עם נאומים. אז זה דברים שלא ראינו אותם בעבר. יש פה תופעות חדשות שאני חושבת שצריך לשים לב אליהם ומה המשמעות שלהם כלפי החברה. אני אגיד עוד משהו. במחאת בלפור, mm-hmm. בלט מאוד התסכול מהשכבה הפוליטית. Mm-hmm. מעצם זה שהמנהיגים הפוליטיים באשר הם יחזבו. וזה נכון שהייתה שם כמובן התארגנות, להפגין מול בית ראש הממשלה, mm-hmm. דברים מדברים בעד עצמם, אין צורך להסביר אותם. אבל שמענו גם קולות כאלה בדיווחים שהגיעו משם על כך שמתוסכלים מכך שהדור הזה עוד מצטייר כדור אבוד. ופה אני רוצה לשאול אותך על דור הצעירים במחאה הזאת. מה המאפיינים שלו? ושוב, בהשוואה למחאות קודמות, האם אנחנו מזהים כאן איזושהי יוזמה חדשה? או שזה שוב בעיות שצפות ועולות מדי דור ודור, והפעם זה הדור הזה, בפעם הבאה זה יהיה דור אחר. מה בולט במיוחד לדעתך? תראה, הדור של הצעירים הוא לכאורה מפתיע. גם מצאתי כל מיני צעירים שאומרים, אתם לא רציתם אותנו באמת במחאות קודם לכן, אתם רציתם אותנו בתור קישוט. והנה, עכשיו יש לנו גם מה להגיד. עכשיו תראה, קודם כל חברו לכאן כמה גורמים, כמה מאפיינים. אחד, חלק מהצעירים לא עובדים עכשיו, אז גם יש זמן. הזמן עושה כל מיני דברים, מתפתחים לכל מיני כיוונים. אז גם ההיבט הזה הוא היבט משמעותי. יש פה עוד משהו בקרב הצעירים שהם באמת אומרים, די, אנחנו רוצים משהו אחר. זה לא אומר שזה יוליד משהו אחר, אבל זה אומר שהם כן אומרים, אנחנו רוצים משהו אחר. ויותר מזה, אני מצאתי ציטוט, אני אנסה להראות לך אותו, של חבר'ה צעירים, שהם אומרים, זה מנוסח, אני רוצה להבטיח לילד שלי עתיד טוב יותר, אבל הם אומרים, אם מישהו יגיד לי, אני המנהיג, אני לא אבוא יותר. זאת אומרת, הם לא רוצים שבמחאה הזו יהיה איזשהו מנהיג. הם אומרים, מי שיש לו קרטון, שיכתוב את המסר שלו על הקרטון. תוציאו את כל מה שיש לכם. אין שם איזושהי התארגנות של צעירים שאומרים, זה המסר שלנו, זה מה שאנחנו רוצים לשנות. אז אני לא מצליח להבין אם ככה, מה מחבר בין כל הגורמים האלה כמטרה? אתה צודק, אתה לא סתם לא מבין, כי באמת אין שם איזושהי, אתה לא רואה איזשהו מסר אחיד שאומר... פשוט שחרור כיתו. חלקים ממנו זה שחרור כיתו, חלקים אחרים זה אנחנו מאסנו גם בפוליטיקה כפי שהיא קיימת כיום. זה מסר אגב, זה כן מסר, אתה פשוט צריך לדלות אותו מתוך זה, לנסות להבין גם פסיכולוגית מה עומד שם מתחת לפני, זה לא, אי אפשר להגיד שאין מסר בכלל, יש פשוט, המסר הוא נע בין, אנחנו כולנו ביחד, אנחנו רוצים משהו אחר, אנחנו יושבים בפסטיבל של מטופפים ומדיטציה, אבל אנחנו, נמאס לנו מהשלטון המסועב והמושחת הזה. יש שם הרבה מאוד מסרים, כמו שאמרתי לך קודם, אני חושבת שהמחנה המשותף בין כולם זה די. נמאס, אנחנו רוצים משהו אחר. אנחנו כן רוצים משהו אחר, אנחנו רוצים להבטיח עתיד, אנחנו כבר אולי קצת פספסנו, אבל רוצים עתיד טוב לילדים שלנו. מדברת על בני ה-20 ומשהו, פחות או יותר. והם גם, יש משהו שם נאיבי קצת כשהם אומרים, וזה אולי הנושא הבא שכדאי לדבר עליו, אנחנו לא רוצים מנהיג. אנחנו לא רוצים, אני לא ראיתי את זה בעבר. אנחנו לא רוצים מנהיג, אנחנו רוצים שאף אחד לא יגיד לנו מה לעשות, אנחנו רוצים לכתוב את מה שעומד לנו, או להפגין על מה שיש לנו, ואנחנו לא בעד מסר אחד, חיד וזה. עכשיו צריך להבין משהו בהיסטוריה של מה שנקרא של מחאות. ואני תוהה, וזה דווקא אני אומרת, אולי אנחנו בעידן אחר עכשיו, אולי יש פה משהו בכל השנה האחרונה, ואולי... נזכיר גם, זה מתפרץ תוך כדי משבר קורונה. כן. שהוא סוג של משבר הנהגה בישראל. כן. משבר שבו הממשלה לא מצליחה לבאר את המגפה, מתקשה לקדם את כל הטיפול, בין אם זה בעניינים הבריאותיים, וכמובן העניינים הכלכליים, שהם אולי על ראש דאגותינו, וזה מוביל כמובן להרכבה של ממשלת אחדות, ממשלת קבינט קורונה, וגם על זה יש לא מעט ביקורת ציבורית וביקורת מתוך הפוליטיקה. ואני שואל, האם בנקודה הזאת אפשר לדבר על תפנית ביחסים שבין החברה לשלטון הפוליטי? עדיין לא, אני חושבת. אני חושבת שעוד לא. אולי כן, אולי לא, זה ימים יגידו. אני חושבת, תראה, בשיח בישראל, הרבה מאוד שנים, יש שיח שהוא שיח דומם ושיח קצוות.
שיח קצוות שהיה הרבה שנים, שיח מאוד קולני בין מה שנקרא שמאל לימין, אני חושבת שעכשיו הוא טיפ-טיפה, הקצוות קצת התרחבו, קצת הלכו יותר למרכז, אבל לא מספיק כדי שהמרכז יזוז. המרכז, ואולי אם תרצה גם הימין הפוליטי. לכן כרגע אנחנו עוד לא רואים, אני אגיד לך את זה, זה ישמע קצת ציני, אבל בשביל שיקרה שינוי טיפ-טיפה יותר גדול, צריך שיהיה יותר רע. ואני לא אומרת, אנחנו רואים נתונים עכשיו, גם התפיסה החברתית, הנתונים למשל של היבטים הנפשיים, היבטים הכלכליים, אגב, הם יותר גבוהים, החששות מהתחום הזה יותר גבוהים מהחשש הבריאותי. אז אנחנו כן רואים שהאנשים, גם אמרת קודם, חוסר אמון, אין מחאה אם יש אמון. מחאה קיימת כשיש חוסר אמון. אז החוסר אמון הוא מאוד מאוד גבוה בכל מוסדות המדינה, אבל הוא לא מספיק בשביל שאפשר יהיה לעשות פה שינוי. עכשיו, מה עוד? ואת זה אני אומר, זה אני אומרת בזהירות רבה. ואני חוזרת למה שהתחלתי. כשאין מנהיגות, כשאין גוף מארגן ומתכלל את הכל, ושאין מסר ברור, מאוד מאוד קשה לראות הצלחה. ואת זה רואים לא רק אצלנו, בכל העולם, והיסטורית, אני לא ראיתי מקרה של מהרבה מאוד, מבליל גדול של מסרים, שהמחאה באמת מצליחה. היא יכולה להצליח בקוטג', היא יכולה להצליח, ראינו את זה גם עכשיו, מרד של המסעדנים, לפתוח בזה, אלה דברים שמצליחים, המחאה מצליחה. אבל כשהמשהו כזה די הזה, הוא מאוד מאוד קשה למדוד הצלחה. אולי גם כי זה אמורפי, הרי לפי כל מה שאמרת, אין פה בעצם סדר יום חדש, שורה של יעדים שמסכימים עליהם ומנסים דרך המחאה לדחוף אותם קדימה, אלא מין מחאה נגד המכלול. כן, אז תראה, כשהשביל הוא לא ברור כל כך, אז גם קשה לדעת איך לצעוד בו. אוקיי? אז אנחנו רואים גם פה שאין כל כך, אבל, ואני אגיד את זה אבל, דווקא בעידן של כאוס כזה שקצת אנחנו רואים בכל העולם, קצת בלגן, אני אומרת, לך תדע, אולי מה שראינו בעבר זה לא מה שיהיה בעתיד. ואולי, ואת זה אני משאירה מאוד מאוד פתוח, זאת אומרת, אולי דווקא מה שהצעירים האלה אומרים, אנחנו רוצים מסרים על קרטונים, שהם, קרטונים תמיד היו, כמו שאמרת, אבל מסרים מבולבלים, אנחנו רוצים מכלול של מסרים, אנחנו לא רוצים מנהיגות אחת שמדבררת אותנו גם כלפי התקשורת, אולי, לך תדע, אולי דווקא לפעמים המכלול הזה והבלגן הזה וזה ייצור לאורך זמן, לא בבת אחת, ייצור לאורך זמן איזשהו שינוי, ואני אולי אוסיף גם המספר שמדברים עליו, אף אחד לא יודע באמת מה המספר, כי זה על קשרים, וזה, אתה יודע, יש שני מוקדים, זה ירושלים ותל אביב, אבל אגב, כל אחד מהם שונה, גם באופי שלו. כן, יש אפילו עוד כמה, הזכרת את הקשרים, יש מחאה בקיסריה גם בזמן האחרון. נכון, גם בקיסריה, אבל אתה לא יכול לדעת מה המספר, זה לא כמו בחאת ה-400,000, אתה יודע, ב-1982, אז קשה מאוד, גם אז לא בטוח מה זה, אז קשה מאוד לדעת כמה, והאם לכמות בכלל יש משמעות. אז כרגע הכמות היא לא ביחס למיליונים של הישראלים, זה כמות יחסית קטנה, אבל והרעש הוא רעש גדול. אבל צריך לזכור שהרבה פעמים מחאות שיש בהם 3-4% מאוכלוסייה, הם כן יוצרות שינוי בעולם בכלל. זאת אומרת, זה המספר, לא צריך לקחת את המספר ברבון מוגבל, יש לו משמעות, אבל גם מספר עם הרבה רעש, ועם אנשים שהם מאוד מאוד רתומים, ועם הרבה מאוד מוטיבציה, ועם רצון לשינוי, גם מספר יכול לעשות שינוי. אז אולי אני אומרת כאילו קצת דבר והיפוכו, אבל אני רוצה להראות שיש פה שני צדדים. זאת אומרת, מצד אחד, המכלול של המסרים והבלגן וכולי הוא באוכריהם, אבל מצד שני, יכול להיות מצב שבו גם בלי מנהיג ועם הרבה מאוד רעש ועם הרבה, כן משהו יזוז בסיפור הזה. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול אותך על דבר נוסף שבולט מאוד על פני השטח, ונעזוב כרגע בצד את עניין המסרים וההשלכות הפוליטיות, וזה גילוי אלימות תוך כדי המחאה הזאת. אנחנו נתקלנו בזה לאורך השבועיים האחרונים, ככל שהמחאה התגברה, היו מי שיצאו נגד המפגינים, וזה הוביל להתנגשויות ברחובות. במספר מוקדים, על כל פנים, השאלה היא, האם לדעתך זה סממן שצריך לדאוג ששמה יוביל איזושהי התנגשות אלימה בהיקף רחב יותר ברחובות? האם זה משהו שהמדינה צריכה לתת עליו את הדעת, לטפל בזה בצורה אחרת? וגם אני רוצה לשאול אותך לגבי השוואה למחאה אחרת שהובילה לאלימות, המקרה הידוע של הפגנות שלום עכשיו, בתחילת שנות ה-80, שהסתיימו בעצם ברצח פוליטי. אוקיי. אז ככה, תראה, הנושא שקודם כל אלימות, זה בכל מחאה, מכל הסוגים, בכל העולם, וגם בישראל, זה תמיד אישו. זאת אומרת, זה תמיד מחאה ואלימות, יש ביניהם קשר הדוק.
יש את האלימות המתוכננת גם, יש דבר כזה אלימות מתוכננת במחאה, שריפה של דגלים או איזה דברים שמתכננים אותו, צמיגים וכולי, ויש אלימות שהיא ספונטנית, זה שני דברים שונים לגמרי. עכשיו, בלי אלימות, מאוד מאוד קשה למחאה להגיע לתקשורת. זה נחשב כלי מאוד מאוד מרכזי. מצד שני, זה באוחריה, כי ברגע שיש אלימות, אז כבר התקשורת מפנה לעורף, הציבור מפנה לעורף. אז זה תמיד איזשהו משחק למצוא את המינון הזה כדי, ועוד לא דיברנו על מה המקום של התקשורת בסיפור הזה. אז זה תמיד חלק מהעסק הזה. מה קורה היום? בואו נדבר על מה שקורה היום אצלנו. החשש מאלימות ככה, תראה, יש נתונים שמראים שפחות מ-10% תומכים באיזשהו היבט של אלימות במחאה. הרוב הציבור הישראלי מתנגד בכל תוקף לאלימות מכל צידי המפה הפוליטית. בסדר? זה אני אומרת בתור אקסיומה הראשונה. זאת אומרת, יש התנגדות, וכל פעם שזה טיפ-טיפה עולה, אז יש התנגדות בעניין הזה למחאה. יחד עם זאת, גם 8% שתומכים באלימות, הם מאוד מאוד מסוכנים. בסדר? כי אנחנו צריכים מספיק אחד. ברור. ואם אתה מחזיר אותנו לרצח בשנות ה-80, סביב מלחמת לבנון הראשונה, אז... זה גם הגיע, אתה יודע, אנחנו לא רוצה להיכנס לכל הקונספירציות שהיו סביב זה, אבל זה מגיע מבן אדם אחד בודד, שמשהו שם באנרגיות בתוך המחאה מביא לאיזשהו אירוע אלים, ואז אתה יודע, זה כמו שקראנו בעבר לרבת האסטרטגי, או לאיזשהו גורם אחד שיכול לשנות את כל הסיפור הזה. ולכן, התשובה שלי בסוף בשורה התחתונה, זה שרוב הציבור מתנגד לאלימות. רוב האלימות, זאת אומרת, אלימות שתביא לרצח פוליטי או מהסוג הזה, כביכול לא נשקפת סכנה. אבל אנחנו, מספיק שהרוחות התלהטו, בטח עם השיח המאוד לוהט, אגב, שלא דיברנו עליו, של הרשתות החברתיות בהיבט הזה, כן. אז אנחנו בהחלט, אני חושבת שיש סכנה שכדאי לשים לב אליה. אז אני רוצה באמת כן. שנסיים בכך, במה הרשתות החברתיות תורמות לשיח, במה הן בעצם מחריפות אולי את הסכנה מפני אלימות, ומה המגמות העיקריות שאת מזהה שם? אוקיי, תראה, ברשתות... מכלול הנושאים שקשורים גם לקורונה וגם לזה, הנושא עכשיו של המחאה הוא מאוד מאוד בוער, הוא קיים שם מאוד מאוד חזק. אלה פוסטים שיש להם הכי הרבה מכל הצדדים, לייקים ותגובות וכולי. הפוסטים הם לא פוסטים שיש בהם אלימות, יש בהם שפה כן. אלימה, אוקיי? זאת אומרת, אין בהם קריאה לאלימות, אבל אז זה חוזר בדיוק למה שאמרתי קודם. אני מזהה ברשתות את השיח הזה שדיברתי עליו קודם, רק יותר מוקצן, הרבה הרבה יותר מוקצן. זה לא השיח של הפסטיבלים ומעגלי מתופפים, שאנחנו רואים בחלק מהמחאות ברחבי הארץ. אבל זה לא שיח, רוב האנשים מוצאים כיתור ברשתות. זה שוב חוזר ל-80-90% שמוצאים את הכיתור ומדברים אולי בשפה לא יפה וכולי וכולי, אבל מספיק לנו, כמו שאני חוזרת על מה שאמרתי קודם, מספיק לפעמים בן אדם אחד. דוקטור ציפי ישראלי, ראש התוכנית לחקר דעת קהל, תקשורת וביטחון לאומי במכון, תודה רבה לך. תודה.